כמו שדיברנו, שאישה שקיבלה על עצמה את השבת והדלקת הנרות, תתפלל מנחה שתיים, אלא אם כן, עשתה תנאי, מפורש. פה השאלה אם הוא אמר ברוך הוא, השאלה אם אמר ברוך הוא בגלל שהם אומרים ברוך הוא, אבל לא חשב, אז נגד, אז זה בעיה, אז הוא קיבל שבת, אבל כן, בוא נראה. אתה משתב ורח. סמך, משתב ורח סמך. או סמך. לא, קודם. מנחה, סליחה, נאמר שקיבלה, היינו באמירת ברוך הוא. או מזמור שיר ליום השבת, כל מקום לפי מנהגו, כדי ליל בזמן ראי סמכה להפסיד את הלב. עיין שם, לא התפלל. אפילו היום גדול, זה מה שקורה היום עם הפלאג, יש מניינים של פלאג, משום שאחרי שהקהל קידשו היום לא יעשה נכון אצלם, אחרי שם לא מתאים שיתפלל. אחרי אצלם, בואו נראה מה יש כאן, פרוזדור בית הכנסת, אם מותר. אבל גם את הפרוזדור אסור. איזה מספר? 60. יש לך 60. אבל אם אני... יש לך הערה 60. אבל זה, אבל אם אני, היינו שאנו ברכו. אז אני קורא ככה. פרוזדור בית הכנסת דעת הרב קרליץ, שנחשב כבית הכנסת, פסול להתפלל בו. אבל עזרת נשים דעתו שלא נחשב בית הכנסת, אלא אם כן יש אנשים שמצטרפים לציבור של בית הכנסת. עכשיו ככה, כן. ה-61. אז זה קורא את ה... הקצר, יש בערב שבת, אבל לא שבת, יש אנשים שמתפללים מנחה חוץ מה... בית הכנסת. אבל אפילו לא, כמו בחצר, בחוץ. בחצר זה בסדר. אז זה משהו אחר נעד. בחצר זה בסדר, פה מדבר בפסדור. כי חצר זה פחות מעזרת נשים. הוא אומר שאפילו בעזרת נשים אפשר, כל שכן בחצר. מי מענה שוב לא יוכל להתפלל אחר כך מנחה? יהיה שאנו ברכו, עשו בעצמו קודש, ואני את ברכו, איך נעשה כל... יש לך מבואב דבריו שעל ידי אמירת בערה, הערה, 61, יש לך? שתיים, היו מכיל את השם. לא, אני מקבל בערה. אם יענה שוב לא יוכל להתפלל אחר כך מנחה, מבואב מדבריו, שעל ידי אמירת ברוך הוא מקבל אדם שבת, אף על פי שאין בכוונתו לקבלה. ככה רוצה להגיד, שאם הוא ענה, לא יכול, אבל לא ככה משמע לי. לא, אם אין כוונתו לקבלה, אבל אם הוא מקבל הפוך, רוצה לקבל. אמנם משות אגרות משה כתב בטעם הדבר, שעל ידי שממתין לענות בדבר ניכר שרוצה לקבל בקראת השבת, מאלה שהוא לא מועיל מה שמתכוון שלא לקבלה. אבל אם אינו ממתין לענות ברוך הוא, אלא שונה כן, מתכוון שלא לקבל שבת מועילה, כוונתו שלא לקבל את השבת, יכול להתקבל בכלל אחר מכן. אני לא הייתי אומר ככה, אני הייתי אומר, אם הוא ענה סתם, אז הוא קיבל שבת. אם הוא מתכוון לא לקבל שבת בזה, אז הוא באמת לא קיבל. אבל הוא מסביר ככה, אם הוא ממתין לענות ברוך הוא, אני לא יודע למה, אם הוא ממתין לענות ברוך הוא, כדי שהוא רוצה לענות ברוך הוא, אבל הוא לא רוצה לקבל. אני הייתי אומר שאפילו אם ממתין לענות ברוך הוא, אבל אם הוא מתכוון לא לקבל שבת, אז הוא רק רוצה לקבל את הברוך הוא. לא יודע למה רבו שכך פוסק, אבל כך הוא פוסק, טוב. אז נזכור מה שמוישה אמר. זה נוגע מאוד היום עם המניינים של הפלאג, עכשיו זה די נכנס באופן, אפילו בשכונה שלי יש כבר מניינים פלאג, אצל הבני תורה. זה קשה להם עם הילדים הקטנים. או שמשכיבים אותם אחרי צהריים בשם שישי, זה פתרון אחד, או אם הילדים לא הולכים לשכב, לא קשה להם, לא כל מקום, הילדים אוהבים לישון אחרי צהריים, אז עושים הפוך. מתפללים מוקדם יותר. בוא נראה. סמך, אם ענה... סמך, אם ענה, אם שנה ברכו, עשה בעצמו קודש בניית ברכו, איך יעשה נא אחר כך עוד? משום מה חילת לתקנת. שתיים, היינו. וואו. סמך, אז אמרנו שצריך להתפלל שניים. מה זה שתיים? לא, אני קורא את המשנה ברורה.
סמך א', שתיים. שמיים לא מתקיד בנשמים שבת. צריך להתפלל שני תפילות. אחד לשם שבת, אחר כך שנייה לתשלום במנחה. ואם הפרח אפשר לייצרו את ועדיין יום בזמן מנחה, כן כתב פרי מגדים סימן זה. ואין לאלה פרי מגדים שבו זהר, סימן כ"ח סעיף קטן. תמיד צריך להיות תפילת חובה קודם, ואחר כך תפילת הנדבה. ופה היה הפוך, כן. עכשיו תזיין. אם בא לבית הכנסת סמוך לקבלת הציבור שבת, מתחיל להתפלל מנחה אף על פי שבאותו מתפלל לקבלו הציבור שבת אין בכך כלום, הואיל והתחיל ביתר. אם הוא התחיל לפני קבלת שבת, הוא יודע שהם יקבלו שבת כשהוא באמצע 18 מותר. מתחיל להתפלל מנחה ולא ימתין עד שאינה ברוך הוא. אם יענה שהוא לא יכול להתפלל אחר כך מנחה, זה מה שקראנו קודם, שאם יענה אפילו שהוא מתכוון לא לקבל עליו שבת, לא מועיל כך יצא במשנה ברורה. זה מה שמסביר. האיגרס מוישה, מה שכאן קראנו כאן. שאם הוא ממתין, אבל אם לא ממתין סתם, דרך אגב, שמה ברוך הוא אמר, זה לא. אוי והתחיל ביתר, אף על פי שהיה יודע שלא יוכל לגמור אפילו חצי התפילה קודם ברוך הוא. בכל מקום מקרה התחיל ביתר, לפי שאיסור זה שלא התפלל תפילה של חור לצם תפילים של שבת, אין לו אלא חורבה, לא. בכל מקום, טוב יותר באופן זה שיצא לחוץ בית הכנסת, להתפלל שם. אף על פי שמפסיד, יש עניין להתפלל בית הכנסת, אפילו שהוא מתפלל ביחידות, אבל אומר, זה בכל זאת, יש עד איזה עדיפות. כך פה הכריע המשנה ברורה, שכדאי להפסיד את מעלת הבית הכנסת, כדי לא להיכנס בעניין הזה שהוא מתפלל בזמן שאצלם כבר לילה ושבת, הוא מתפלל שבוע. י"ז, נקרא. יש אומרים שמי שדיבר עליו שבת, קודם שחשיכה, מותר לומר לישראל לחברו לעשות לו מנחה. אגב, מותר לענות מנחה בשבת, כל שמוצא שבת, זה דבר חדש. מותר להגיד לפני שבת שכבר קיבלתי שבת, כל שמוצא שבת, כי אני יכול גם אז להפסיק. שמי שמאחר להתפלל במוצאי שבת, או שמישהו עושה אותו בלילה, מותר לומר לחברו שכבר התפלל את היהודי לעשות לו מלאכתו להדליק מנרות השלו. זה לא נכון, אם אנחנו לא כן. כן, נראה לי. בסדר, מותר לומר. שם ודאי פשיטה, למה? כי שם כל רגע אני יכול לבטל את השבת שלי, אני אומר ברוך המבדיל בקודש לכל ודאי. עכשיו תקרא את המשנה ברורה, שם עוד ד'. מותר לומר, כיוון שרב מותר. אין איסור משחר כוזב, איסור שהרי יש שהות, שהות הרבה עד מלשמה שוב. דהיין הוא סמוך למלשמה שוב, ודאי קיבלו רוב לאנשי העיר שבת, המילוג נגרם אחריהם, על אחריכו, קודם בסוף בית, לא שייך פנים זה. הוא שמגיע סמוך למלשמה שוב, עוד דבר, אני כאן, אני יכול להגיד ליהודים באמריקה, ואצלי יהיה כבר 8 בערב, זה כבר שבת, אני יכול להגיד לו, אצלו זה אני יודע מתי זה 3 אחרי צהריים, תשלח לי מכתבים או תעשה לי כל מיני מפעלים. אצלו זה לא שבת. אני בקשר לפקסים, זה דבר אחד הדברים שהיום משקיע הרבה יותר, אם מותר לך לשלוח פקס במוצאי שבת, בשעה שבאמריקה זה עדיין שבת. אם מותר ליהודי באמריקה לבקש ממך ביום שישי שתעשה בשבילו כל מיני עבודות שזה מוצאי שבת אצלנו ואצלו שבת. לא, זה לא, זה אפשר. מה? בשבת? במוצאי שבת שלנו, אז באמריקה עדיין שבת. זה אפשר, בטח אפשר. הוא אומר לי ביום שישי לעשות בשעה כזאת וכזאת, והוא יודע שזה לא שבת, ואני כבר אצלי מוצאי שבת. אפשר. אני אעשה את זה בשבילו. זה מכאן ראייה לכאורה שאפשר. לי זה מותר. מה שמותר לי, אם יכול להגיד לי ביום שישי, תעשה לי עבודה. אפשר. כי אצלי כבר זה מוצאי שבת, רק אצלו זה שבת. וברגע שאני עושה, ככה נראה לי שאני יכול לעשות את זה בשבילו, כי אני עושה את זה בזמן המותר. אני כעת בארץ ישראל, רוצה שבת שם במהלכות.
זה לא הגיע, זה רחוק מלהגיע, יש 7 שעות הבדל בינינו. אני עובד בשבילו, עושה לו כל מיני דברים, פה. לכאורה זה יהיה מותר, כמו שכאן כתוב פה שמותר לי לבקש. זה לא פשוט, בוא נראה. פה אני אומר, כששבת אצלי, פה אני אמרתי לו ביום שישי, זה אחרת, זה יותר קל. שמה, כשאני שאלתי את השאלה הזאת, על סמך מה שאנחנו לומדים פה, אם מותר לי להגיד לו ביום שישי, תעשה לי בשעה 8 אצלך כל מיני עבודות, כזה מה זה שבת, אצלו זה עליי שבת, אני עושה את זה בשבילו. הוא לא אומר את זה בשבת שלו, הוא אומר את זה ביום שישי, זה נראה לי מותר. השאלה שלי, אם היה, השאלה ככה, זו שאלה מאוד מעניינת, אם אדם נמצא בקו התאריך, אצלו שבת, והשני, בצד השני כבר יום חול, אם מותר לו להגיד בשבת, עשה לי בשבילי משהו. לא יודע לענות על זה, כי כאן כל רגע הוא יכול לבטל את זה, וכאן את הקבלה, את התוספת שבת הזאת הוא יכול לבטל, שם זה שבת. לא יודע אם מותר לעשות דבר כזה. אנחנו עוזים במשנה ברורה, סמר דלת. מותר לומר, אוקיי, אז יש לך איזה... טוב, עמוד למתחיל. כתוב כך, סיב קטן סמרדן. מותר לומר, מכיוון שלחברו מותר, אין איסור אמירה שייר בזה. וזה מה שנשארתי, אם גם היום יש את המקום לומר את זה. מה שאני יכול להגיד ליהודי בארץ ישראל, תעשה לי עבודה בשעה 8, שאצלו זה כמו זה שבת, ואצלו זה עדיין אמצע שבת. מותר לומר, אפילו מי שקיבל עליו את השבת על ידי תפילה, שקבלה חמורה יותר גם יכול, אין הבדל. זה מה שמדברים משנבוע, לא חלק בדבר, אם הוא קיבל את זה על ידי בורחו או על ידי תפילה. אבל, הנה, יש כאן דבר מעניין. אם היה זה בנו, כותב במקור חיים, ובא לחוות יאיר, שאסור לומר לו לעשות מלאכה עבורו, כיוון שמיד שקיבל עליו את השבת, חל עליו דין שביתת בנו. מיד, הפשוט של הלוי כתב שבאופן זה אין דין ששביתה אדמונו, כי אצל הבן זה עדיין חול. ואותה המלאכה, אם זה נשאר מלאכה, כי בפי המלאכה אסורה. אבל לפי שיטת, הוא שואל קצת, שהבן יבדיל ואב לא. זה צריך מאוד לראות. נראה תקף, נמשיך כאן, תקיבה. אין איסור אמירה שייר בזה, אומר כאן משיבה, אף שהוא עצמו אסור לעשות מלאכה, וכל מלאכה שאסור לאדם לעשות בשבת אסור לדבר עליה משום דבר דבר. זאת אומרת, כתב שולחן ערוך הרב, אבל כאן לשני מותר, אז זה לא נקרא שדיברתי את הדבר שאסור. תם הדבר שאסור לומר לזה בשבת לעשות עבור מלאכה מוצא שבת בשם דבר דבר. אף שאנוכי עצמו אין לעשות בשבת מלאכה, כתב שולחן ערוך הרב, שגם בגוי אסור עצם המלאכה שיעבור ישראל. כשאומר על הסתה למחר, הרי מתעסק בדבר אסור. כן, זאת אומרת, למה אסור להגיד, הרי במוצאי שבת יהיה מותר גם ליהודי לעשות, למה אסור להגיד לגוי, תעשה לי את העבודה במוצאי שבת? כי כרגע זה אסור, זה מלאכה אסורה ממש. אם יעשה את זה היום, בשליחותי, הוא נכשל, אסור לו לעשות את זה בשבילי. לא הבנתי מה ההבדל בין... כשאני קיבלתי שבת מוקדם, אז אסור לי לעשות את המלאכה, אבל להגיד ליהודי... מותר, כיצד זה יותר גמור. אבל גוי, כביכול הוא כמו היהודי מהם ששם. לא, ברור, פה מדברים שאומר לו בשבת עצמה. ואצלי בשבת עצמה זה גם בשבת עצמה כשקיבלתי כבר. לא, זה מה שאומר, תוספת שבת לא, היא לא יודע מה לשבת. אבל לא כלפיי. לא משנה, כיוון שזה, במציאות זה רק אצלי שבת, אבל זה לא שבת אמיתית. זה כבר לא שבת אמיתית.
ואחרים כבר יצאו מהשבת. זה שבת שלי רק. בשבת שלי לבד, זה לא נקרא שאני מדבר דברים האלה שאסורים, כי זה רק שבת שלי. הדבר עצמו הוא לא נקרא הדבר האסור מצד עצמו, אלא רק אליי הוא אסור. זה מה שהם חידשו פה. תמשיך, תמשיך. אנחנו עוזים, סיב זה הערך שיש יותר הרבה בין השמשות. אם הוא סבור לבין השמשות, ודאי קיבלו רוב אנשי עיר בשבת, והיו דינגר אחרי בעל כוחו, כדי לב בסיבי בית. ולא שירדין זה כשמגיע סבור לבין השמשות. אל ימתין לומר מנהל של יום השבת, או שאר המאמורים הולכים לומר בשביל קבלת שבת, בשביל איזה אנשים העוסקים בביתם, משאים לעבור לבית הכנסת. לא להמתין. הגיע הזמן, תעשה ולא להתחשב באותם אנשים, כן? כמו שהוא אמר למעלה אצל הבעל, שרואה שאשתו מתאחרת, לא לשאול אותה, ולהדליק למרות שהיא מתרגזת. סמכי, יש לך פנחס, סמכי. כן, עכשיו רגע, הרמו, הוא מותר לנהל מותר מלאכה בשבת, הכל שלנו מוצאי שבת. עכשיו מי שמאחר להתפלל במוצאי שבת, או שממשיך לעשות אותו בלילה, מותר לומר לחברו ישראל, שכבר התפלל והבדיל, לעשות לו מלאכה, להדליק לו נרות, אבל שלא, מותר לנרות ולאכול מלאכתו כן נראה לי. זאת אומרת שמישהו שומר רבינו תם, הוא פגש מישהו ש... ודאי, קראנו נושאים. מה? מי שמחמיר רבינו תם, עושה הבדלה קודם, אשתו... שלא מקפידה בזה, היא מדליקה לו את הנר. לא מזה דחוף? היא מדליקה לו את הנר. אז נעלים בשיעור, ביי. מה? או הילדים מדליקים לו את הנר, הוא מחמיר לעצמו דווקא, אם היא לא קיבלה לעצמו את החומרה הזאת. סמכי, בכל שני מוצאי שבת, פירוש, דה, בערב שבת כבר קיבל שבת, אי אפשר לחזור. אומנם יש אומרים שאפשר לעשות מטרת נדרים, אבל רק עם מטרת נדרים זה גם מקרה שאי אפשר לעזור. מה? יש אומרים שיכול לעשות את מטרת נדרים, אם אדם קיבל לעצמו שבת, יכול לעשות מטרת נדרים כמו בתרומות. אבל כל מה שלא עשה זה נקרא שזה אסור, גמור. וכל שכן רוצה שבת, למה אתה כל שעה ושעה אם רוצה להתפלל, מתפלל מודים, כל רגע יכול לבטל. כל שכן שמותר לומר. ש65, אז זה מה שאומר רבנו תם, זה ש65. מי שאומר רבנו תם, הוא מאחל להוציא את השבת, אדם משום שבט הלוי, שאסור לו לומר לחברו שנוהג כשיטת הגאונים, שיעשה עבורו מלאכה, כיוון שאצלו... מתנאי, מתנאי. מה? לא הבנתי. צדיק יום גמור. זה של רבנו תם? מי שמחזיק שרבנו תם זה מעיקר הדין, אז אסור להגיד ליהודי אחר, תעשה לי מלאכה. כי הוא סבור כרגע שזה שבת, זה לא שבת באמת. מי שמחמיר, אני לא יודעת מה זה... אז על מה אני מדבר? אני לא הבנתי. אדם שמקפיד לשמור רבנו תם, כי הוא סובר שזה מעיקר הדין, צריך לשמור שבת. אז הוא לא יכול להגיד. הוא לא יכול להגיד, כי הוא אומר... ומה רמו מדבר? רמו מדבר אחד סתם יתאחר. סתם, יתאחר. יתאחר. אחרי צד הקרובים הוא יתאחר. הוא לא חושב שזה מעיקר הדין, הוא כבר מוציא שבת בזמן. זה רמו מדבר. כן, חבל שלא ידגיש את זה. אני לא הבנתי, זה מה שאמרת לא, מי שנוהג כדת רבנו תם, הכוונה, מעיקר הדין, לא מה שמחמיר. לא מחמיר מותר לו לדעתי להגיד, זה רק חומר בעלמא. אז מילא, מותר לו להגיד, לשני שסבר שזה מותר. אם הוא חושב שזה מעיקר הדין, הוא חושב שזה מעיקר הדין, אז באמת זה בעיה, אסור לו. אפילו להתפלל ליהודי, שם אברהם. אני שואל בתפילה, דבזה מותר לעשות מלאכה. אף שלא יהודי, מותר לנות, ולגוש אוסר, אלא אם כן בירך לסייר דעתו מהשבת. האחרונים הסכימו עם שולחן ארוך, ואם אמר עובדים מקודש לאכול באמצע סעודתו, לכולי עין מישור, אפילו שלא בירך. כמו שכתוב בסימן, דאפילו הוא בעצמו מותר אז במלאכה.
אך צריך עיון אם יכול אחר כך לומר את זה, ואת אדם הזון, כאילו הרי, כמו שהסהר מתחילה, נכון? אדם הפרימור אני מוצאי שבת, אין היחיד נקרא לך הרוב. אף על פי שכולם לא יתפללו ולא יבדלו, יכולו להביא ולעשות הנחה שיגיע הזמן. 66. בוא נראה כאן. מה? כן. 66. ואף על פי שהוציא את השבת, הוא מותר במלאכה. ותר בשרצים לגמן, שלקח לא חלב על חובת הבדלה, הוא מותר להמשיך להכיל אותו. זה פה איזה ערבוב, זאת אומרת ככה. אז לגבי זה... לגבי שבת זה עדיין נמשך השבת אצלו, אבל לגבי מלאכות אין פה עוד כאן תדיד. זה המשך השבת לגבי משהו, יכול לגמור שלשידס, לגבי מה? זה מה שאומר, זה כאן נוכל לעבוד עוד שם שבת לגבי הסעודה שהוא עובד. אבל למרות שזה לא מקובל, אף אחד לא עושה את זה בחוץ, אם חס וחלילה מישהו צריך לעשות את זה באיזושהי סיבה. למה אתה לא צודק? במשיב הברוך השנים שמתארך. לא מסתדרים, מדליקים את הרשמל. שכחת? באמצע שלישית, מה? מה? באמצע סעודה שלישית? כשהסעודה שלישית מתארכת בשבע בוחס, בחושך, מה עושים? תמרנו. ורק שמישהו שאורח שם, אבל אם הוא אין אורח, ולגבי מי שיתפלל בערב קודם ברכת המזון, שם כתוב מורש. ששוב, אני אומר את זה ברכת המזון, כי הוא סותר את זה. אבל שכתב הוא שם. מה פה, שלום אתה מה יפה ברכת המזון? כי הוא לא מעניין לך כך או משהו. לא. ולמעשה? לא. ולמעשה... מורה ולאשי. שכן, כשהדבר ספק, יש לברך לא להזכיר את זה, אני אומר, תתחיל, יש להשתדל לשמוע ברכה מאחר. מה, ברכת המזון? מה, רצה. רצה. אז מה הוא כותב פה? לשמוע את זה, נו. יש לברך ולא להזכיר את זה. אני חכה ברצה, לשמוע שם. טוב, ברכה, מה זה ברכה? רצה. יכול לשמוע את כל הברכה ברכה. מה, זה רצה, איזה ברכה? מי רחם? מרחם אדוני ירושלים, שישמע את הכל. ראיסה. ראיסה מאוד על... גמרנו את הסימן הזה. ונתחיל ראיסה מאוד על זה. אני פתיבה, השם... אין עושים תודה לנר של השבת. ואין נר של השבת. ואין נר של השבת. בימינו, אני לא יודע, כל ההלכה הזאת מאבדת את החשיבות שלה. היום אף אחד לא מעוניין בנר. לא, כתוב גם בתוספות, אם יש נר אחר, לא חוששים, יש לו אור בבין כך. היום בוודאי שיש לך אור הנר דלק, את כל הכבדה הזאת מיותרת. יש לך חשמל. אור הנר זה רק לשם מצווה. נכון היום מבטל כל האיסור הזה. בואו מדברים, במי מדליקים, במי מדליקים. כל הפרק במי מדליקים, במי מדליקים. חסידים לא אומרים את זה, אולי הם צודקים. היום זה כל האקטואלי. מי מתי החסידים לא התחילו להגיד את זה? כשנהיה האור? אני לא יודע. מה? אפשר להתפתח על זה. על מה? מי מתי החסידים לא אומרים להם במי מדליקים? לא, הם בגלל שהתחיל, מי החסידות שהתחילה עם כגבלו. לא הבנתי. הם חידשו את כגמנו. הם חידשו את כגמנו, מתי? לא, הם חידשו כגמנו. אני אומר, אני לא יצא להם להגיד בהם מדליקים. בחוץ לארץ, כשהיו אומרים, אני חושב שיש כאן טוב, בחוץ לארץ היו אומרים מדליקים בחיים האלו. כן? כן. אני אומר, זה לא מפריע שאמרו כגמנו קודם. היום בארץ ישראל שאומרים את המדליקים קודם, אז הפסדנו. כי זה באמת הלכה להגיד בהם מדליקים. אבל אולי הם צודקים היום שזה לא נורא, כי היום זה לא מעניין. אם זה כן יכול לעניין, רק במקום שאין חשמל, שאין אור. אדם שיש לו רק נרות, או אדם שלא רוצה להשתמש באור חשמל, ואז אז עושה לו את ההלכות האלה. סתם כך, בשביל לדעת את ההלכות האלה. יש לנו את החשמל, אין לך שום חשש שניגש לנר, זה לא מעניין. הנר הזה לא בריא בכלל.
אמרו לו, וואי, דיברנו שהבנות מכריחות אותם, מכריחים אותם בו, בסמינר הם ללמוד הלכות מליחה, הלכות תרומוסונאי, כל הדברים, אז יש לי הזמן שאני שואלת, למה לומדים? מה אני אגיד לה? אנחנו לומדים, תפילה מהשמן. לא היה לי מה לענות לה. למה יש להם מבחנים קשים על הלכות מליחה? הרי היום אין כזה דבר. לא נכון. למה לא? אתה לא צודק כי אתה לא יכול לדעת מה יקרה. אתה לא יכול לדעת. וחוץ מזה גם אם רוצות לעשות כפרות. בסדר. היא שעשה כפרות בבית. נכון, ולוחים לשוחט את זה, ושוב במקום לא זאת. זאת צריכה לדעת את זה. אוקיי, תרומוס מייסס לבנות, או... גם מליחה. לא יותר מדי, אבל את הבסיס, אתה רואה. שיראו להם פעם, לדעתי היה צריך להביא פעם אחת את התרנגולת ולמלוח את זה בכיתה. מה שלומדים זה לא שווה כלום. אם לא רואים בעיניים זה לא שווה כלום. צריכים להביא תרנגולת לכיתה, כולם לצלם את זה ואחר כך לעשות חזרות עם שיקופיות על זה. אבל פעם אחת צריך לראות בעיניים. הילדים של אמא שלהם לא יודעים מה מדובר בך. נכון, וזה אסון. זה חבל. לא יודעים, אני תיארתי להם את זה, איך זה היה הולך אצלנו. זה לא, אני ראיתי אצל החתן של הבת שלי. הוא באמת חולין, הוא לא ידע מהחיים שלו. הוא אמר לי, התחלתי להסביר לו מה זה כנראה, אמרתי לנכדתי, תקני תרנגול, תמלכי בבית כדי שבעלך ידע, הוא לומד חולין עכשיו, שידע מה הוא לומד. לא תקני תרנגול, תקחי את זה לשוחט, ותביא את כל החלקים בבית, ותמלכי את זה, שיראה מה זה. איך אפשר ללמוד חולין בלי לראות תרנגול? לא, זה גורם נזק עצום. טוב, לא, שואלים את העולם. לא, זה מה שקרה. ל"ג בעומר, אני שבוע שנה מל"ג בעומר נורא. למה? אני מאוד שבוע מל"ג בעומר. למה? חילולי שבת. רב שמעון התהפך בקבר, אני בטוח שהוא כועס. אלפי יהודים חיללו שבת. בגלל שיר לרקוד שם על הקבר שלו. מה, אנחנו לא השתגענו? זה בגלל שאנחנו לא חיים פרקטי. אצלנו הכל באוויר. אם למי שלא ראה תרנגולת, גם לא חסר לו בהבנת של כשרות. אוי, יש לנו כל כך הרבה מה לתקן אצל הצעירים לפני כל זה. לא. וגם אצל הסכנים. לא, אם חיללנו שבת באלפים, לא יימחל דבר כזה, כי זה חילול השם. אנחנו לא נשנה את העולם, הרב. לא, לא, אני לא מקבל את זה, זה לא נכון. לא נכון, אסור להרים ידיים. הרבנות התחילה להזיז משהו, ואני שמח מאוד, היא דחתה את ל"ג בעומר ליום אחד. אז לפחות הצילה יהודי אחד של חילול השבת, זה גם שווה. רב דוד יוסף צעק, אני ברדיו של כל האומה, צעק גוואלד. לא שמעתי, כן? שמה הוא אמר? הוא אמר, אבא שלי היה נגד, אברך סול לנסוע למירון, ביטלותו יראה, ואחר כך הוא צעק, חיללתם שבת, כל החגיגה הזאת, היה חילול שבת אחד גדול. זה בדיוק, אנשים לא מבינים את זה. מה זה לא מבינים את זה? אנחנו משוגעים? ההיערכות של כמות אוטובוסים כזאת, היא לא נעשתה בשבת, היא נעשתה בדיוק בצאת שבת. ההיערכות להכין כזאת כמות אוטובוסים. ומה עם מכבי אש שהיו צריכים לדבר? ומשטרות ומכבי אש ושוטרים. למה זה לא שווה השבת אצלנו? לא, שווה שמות העולם. לא, אני לא מקבל את המילים האלה. מי שאומר מילים כאלה, אני עוד צועק עליו. איזה מה זאת אומרת לא שונה את העולם? מותר להתאבד? בשביל ל"ג בעומר, זה נקרא להתאבד. אם יהודים מחללים שבת, זה פירוש הדבר, התאבדנו. אני אמרתי את זה, אנשים לא מבינים, אנשים עולים לאוטובוס, אבל הם חושבים באמת שמערך עצום כזה של אוטובוסים, תדלקו אותו והכינו אותו ויעלו אותו לירושלים, והכל נעשה בערב שבת. זה לא שיהיה לך, בוודאי זה יהיה חילול שבת, שאנחנו לא יודעים אותו בכלל. אני מצדיק את מה שהרב אומר במיליון. אני לא מקבל את מה שאתה אומר עם ידיים. אסור להרים ידיים, צריך למחות השכם והערב, עד שיכנס שכל בראש. מה שאני יכול להבין, שהרב הוציא הודעה לכל העלים של המזרוחניקים, שאשתי נהנתה מזה, שכתוב שם לגבי העלים, שיהיה, זה רגיד, להעיר את האנשים שלא תחשבו שככה וככה וככה, מה נעשה מחר בבוקר? יבואו אליו ושאלו אותם, ידידים היקרים, למה לא מחיתם? הייתם צריכים להכניס הודעות בעיתונים.
אבל הכוח של הדבר הזה... לא, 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 לא. שזה שהציון משתלטו עלינו, כי אנחנו מרימים ידיים על כל דבר. אבל מישהו גם היה נגד כל הנסיעה בכלל, לא שם הראשון. לא, ישו היה נגד הנסיעה בכלל. מה העניין? אני זוכר את זה. אבל אני מדבר, מוצאי שבת צריך להריש שמיים וארץ נגד. איך אפשר לגרום לאלפי יהודים חילול שבת? איזה מצווה זאת? איזה זכויות? מי חושב שהיא יבשה בחילול שבת המוני כזה? מישהו זה יעזור לו משהו? אם הוא שותף לחילול השם הכי גדול שהיה בשנה הזאת. ישוע מחכים. אומר מה חופץ חיים, תשמור שבת, זה הישוע הכי גדולה ייתן לך. אסור להרים ידיים, צריך לצעוק חמאס כל הזמן, עד שזה ייכנס בראש. אפילו אם תציל יהודי אחד כדאי. אז הרבה אנשים עשו בשכל, הם עשו קודם. הרבה אנשים עשו בצפת, יום חמישי כבר, עשו בכל מיני מקומות. אנשים כן תפסו את הדבר הזה, שזה זה, זה לא לעניין. בסדר, אבל מה, מה עם כל אותם עשרות אלפים שלא עשו את זה? מה זה עשרות אלפים? מי שפעם יקרא, אם מישהו יכניס בעיתון כתבה, מה זה הערכות של כל הכוחות והאגד והכל לכזה דבר? ויראה, כמה מנות אוכל הוציאו בשבת בבוקר לכל השוטרים? כמה חילולי שבת הרי? הרי אם לא היה את הדבר, אז זה ודאי. אבל להכיל את כל השוטרים יום שלם משבת בבוקר, זה כמויות עצומות של אוכל. את כל משמר הגבול, את כל ה... ואחרי זה את התדלוקים וכל ה... זה הרי מי שיכתוב, פעם כתבו בעיתון, ויביא לתשומת לב אנשים, אתם יודעים מה עכשיו? זה לא צריכים לשבת משהו כללי באוויר. ירשום להם, כך וכך מנות אוכל הוציאו. הרי מאחדים את כולם. הכל מעשה... מביאים אותם עם רכב את כולם. מביאים אותם עם רכב, מאכילים אותם מכשירי קשר, תן הכל, הכל בכמויות מטורפות. איך אפשר ש... זה אולי, אם יבוא מישהו אחד לפיס כתבות לעיתון, יכתוב להם מספרים, תדעו לכם, כל מי שזה, סטייל הזאת, אבל תדע לך שזה לא מערכת שאפשר להכין אותה, אי אפשר לתת לה, אף אחד לא יקפיד לתת לשוטרים פתלח של אוכל מיום שישי. לא שייך, אתה צריך להביא אותם, אתה צריך להביא אותם עם רכב למקום. אני הבאת אותם בשבת בבוקר, בשבת בצהריים, הכוחות האלה, מעגל ראשון, מעגל שני, יש מעגלים, ומשטרת התנועה, כולם שני לשם בדרכים, נסו טנדרים, חילקו להם לכולם אוכל, אוכל, אוכל בשבת. זה הרי מי שישב ויכתוב את כל הדבר הזה לכם, זה אולי יכניס לאנשים. יפרק להם, אז תביס לי מה החילול שבת פה. זה לא הערכות של איזה 20-30 איש, זה... מגיע אוטובוס, את כולם הרי החלימו, כולם מאכילים, מתדלקים, זה... לא, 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 לא נתפס. אבל אני לא יודע. למה הפלס לא יוצאים? למה זה לא יוצאים נגד זה? אמרו שם, ינר, במורחב, ב-12. מה זה נגיע, אבל... אבל לא יהיה, אם כולם יאסרו את המדורות במוצאי שבת, אז זה יהיה תיקון. צריך לאסור את זה, זה איסור חמור. זה לא מיץ, זה אוויר גדול למועד.